תמורה, דף חפתת, מתחילים בעזרת השם, דף חפחת עמוד ב', שש שורות מלמטה, אחרי הנקודתיים, איזה הוא מוקצה. אנחנו יודעים שכשעם ישראל מקיים את מצוות השם, הקדוש ברוך הוא מניח לנו מכל האויבים, מגן עלינו, שומר עלינו וממלא לנו את כל מה שאנחנו צריכים. אבל כשעם ישראל עבדו עבודה זרה, התחילו צרות, התחילו אויבים, התחילו מלחמות, אחד מהתקופות הבולטות בעניין הזה, זה היה תקופות של השופטים. עם ישראל היו במצב טוב, לאט לאט התחילו לעבוד עבודה זרה, ואז התחילו אויבים להרע להם, ואז אחרי תקופה פתאום הם חזרו בתשובה, ואז הקדוש ברוך הוא הושיע אותם על ידי איזה שופט, אחרי זה עוד פעם עבדו עבודה זרה, ואז עוד פעם הקדוש ברוך הוא הביא עליהם את האויבים, עוד פעם הם התפללו וחזרו בתשובה, ועוד פעם הגיע השופט. חלק מהתהליכים האלה היה בתקופתו של גדעון. גדעון, התקופה שלו הייתה שבאמת עם ישראל עבדו עבודה זרה תקופה, והתחילו לצייר אותם, מדיין, עמלק, כל מיני אומות מסביב, ועד שיום אחד הקדוש ברוך הוא בא בנבואה לגדעון, והוא אומר לו, תשמע, אתה עכשיו הולך להושיע את עם ישראל, לך בכוחך זה והושיע את ישראל, ו... כחלק מהתהליך הוא אומר לו, אבא שלך עובד עבודה זרה, לך עכשיו, קח את המזבח שאבא שלך בנה לעבודה זרה, תערוס אותו לגמרי, את העץ שהוא עובד לעבודה זרה, עץ אשרה, תחתוך אותו, את העצים תניח בצורה מסודרת, קח את הפר, את השור שאבא שלך הכין לעבודה זרה, גם אותו תקריב על גבי עצי האשרה. תכף נראה איך אפשר באמת לעשות דבר כזה בכלל, להקריב את השור שיעדו לעבודה זרה, מקריבים אותו לקדוש ברוך הוא על גבי עצי אשרה, תכף הגמרא תדון בזה. אבל בכל אופן, מהפסוק ההוא, הגמרא כרגע רוצה לדון בעניין שאנחנו עוסקים בו כרגע, בסוגיה שלנו, לגבי בהמה שהיא מוקצה לעבודה זרה. מה המהות של המוקצה לעבודה זרה, כמה זמן היא צריכה להיות מיועדת לעבודה זרה, כדי שהיא תהיה אסורה לגבי קורבן. אומרת הגמרא למדנו במשנה איזה הוא מוקצה, איזה בהמה נחשבת מוקצה לעבודה זרה שהיא אסורה בתור קורבן הקדוש ברוך הוא, זה מוקצה לעבודת כוכבים, מוקצה שיידעו אותו לעבודה זרה. אומרת הגמרא, אמר יש לקיש, אין אסור אלא מוקצה לשבע שנים. אם אחד סתם הקצה בהמה לעבודה זרה, זה לא אסור אותו עדיין לקורבן, אלא אם כן הקצו אותו במשך שבע שנים, הקצו אותו בשביל שהוא יהיה מוקצה עכשיו למשך שבע שנים, שיפתמו אותו לצורך העבודה זרה. שנאמר, הגמרא מביאה את הפסוק שהזכרנו קודם, בספר שופטים, ויהי בלילה ההוא, ויאמר לו השם, קח את פר השור אשר לאביך, ופר השני שהתפתם לעבודת כוכבים, שבע שנים, ותקריב אותו על גבי, על גבי העצי האשרה כמו שדיברנו. אז רואים מכאן שהדרך היה שהיו מפתמים את הפר במשך שבע שנים כדי להקריב אותו לעבודת כוכבים. אז אם כן, כיוון שהפסוק מציין שזה היה את ההליך של שבע שנים, אז למדים מכאן שבשביל שזה יהיה בהמה של מוקצה, זה צריך להיות שיעדו אותו למשך שבע שנים לעבודה זרה. שואלת הגמרא, ואתה מוקצה בלחוד אהבה? נאבד נמי אהבה, וכי אותו פר רק היה אסור בגלל שהקצו אותו לעבודה זרה, גם עבדו אותו עבודה זרה. מה שכותב שהוא לא יודע מאיפה הגמרא לוקחת את זה, שבאמת עבדו עם הפר בעצמו עבודה זרה. רבנו גרשום אומר ש... נראה שהמזבח שבנה גדעון היה לצורך אותו פר, אז מפה אנחנו למדים שזה היה, הפר הזה בעצמו נאבד עבודה זרה, אז אין להוכיח מהעניין של הפר, של אביו של גדעון, שום דבר לגבי העניין של מוקצה. עונה הגמרא, אמר רבה חבר יעקב, באמת אותו פר היה מוקצה לעבוד, לעבוד איתו עבודה זרה, אבל עדיין לא עבדו, ולא עבדו עדיין, לכן הוא לא היה אסור משום נאבד, רק משום מוקצה. הגמרא מביאה דעה חולקת, רבא אמר, לעולם עבדו, באמת כן עבדו את הפר הזה לעבודת כוכבים. ומהפסוק הזה אין שום ראיה לדבריו של ריש לקיש, כי כל הפרשה היא, וחידוש הוא, זה שהקדוש ברוך הוא ציווה את גדעון להקריב את הפר הזה, זה לא דומה בכלל להלכות שאנחנו מכירים בדרך כלל, אלא שם היה דבר חידוש מיוחד להקריב את אותו פר, כדי רבי אבא בר כהנא, כמו שאפשר להוכיח מדבריו של רבי אבא בר כהנא, שהוא בעצם מפרט, דאמר רבי אבא בר כהנא, שמונה דברים התירו באותו לילה נגד ההלכה הרגילה שאנחנו מכירים. התירו לגדעון. דבר ראשון, התירו לו להקריב את הקורבן חוץ לבית המקדש. אתה מקריב קורבן לקדוש ברוך הוא, איך אתה מקריב את זה לגבי עצי אשרה מחוץ לבית המקדש? התירו לו.
דבר נוסף שהתירו לו, ולילה, אסור להקריב בדרך כלל קורבנות בלילה, פה באופן מיוחד התירו לו. דבר שלישי, וזרות, הרי הוא לא היה כהן, בכל זאת התירו לו להקריב בתור זר את הקורבן הזה. וכלי שרת, בדרך כלל צריך להקריב עם כלי שרת, שהתקדשו לקדושת בית המקדש, פה הוא לא שחט את זה עם כלי שרת, לא עשה את עבודה בכלי שרת, אבל התירו לו. וכלי השירה, בדרך כלל אסור להשתמש בכלים של עבודה זרה, פה הוא השתמש בכלים שהשתמשו בהם לעבודת כוכבים בשביל קורבן להשם. והעצי השירה, הוא השתמש עם עצים של עבודה זרה, זה גם כן דבר שהתירו לו במיוחד במקרה הזה. ומוקצה גם את האיסור להקריב קורבן של בהמה שמוקצת לעבודה זרה, בדרך כלל זה אסור, פה התירו לו. ונאבד, גם את האיסור להקריב נאבד, שנאבד נאבד עבודה זרה, פה באופן מיוחד כן התירו. אז אם כן, מזה שרבי אבא בר כהנא אומר שאותו פר התירו אותו למרות שהוא היה נאבד, אז אם כן, רואים מפה שכן עבדו כבר את הפר הזה, אבל אין להוכיח מכאן לגבי האיסור של מוקצה, מכיוון ששם היה הוראה מיוחדת. אמר רב טובי בר מתנה, אמר רבי יושיע, מניין למוקצה מן התורה? דיינו, פה זה דווקא בכיוון הטוב. מאיפה אנחנו למדים שכשבן אדם רוצה להקריב קורבן לקדוש ברוך הוא, אז טוב שלפני כן ייעד אותו לקדוש ברוך הוא, ויפתם אותו לצורך הקדוש ברוך הוא, ולא מיד שהוא מקדיש את הקורבן ישר יקריב אותו, שנאמר, הפסוק אומר לגבי קורבנות, תשמרו להקריב לי במועדו. מה זה תשמרו? כל שעושים לו שימור. כל קורבן שמשמרים אותו, בשביל לפתם אותו לצורך הקרבה, הוא קשר לקורבן. שואלת הגמרא, מתקיף לאביי, אלא מעתה, הייתית אימרא דצומא. אם אתה תביא כבש של צם, הוא רעב מאוד, ולא אביד לי שימור, מעולם לא פיתמו אותו לעבודה זרה, להפך, הוא רק נהיה רעב יותר. אחי נמי דלוחזו להקרבה, מה תגיד שהפסוק אוסר להקריב כזאת בהמה לקורבן, ואם אדם מקריב כזאת בהמה הוא לא יצא ידי חובה? הרי מעולם לא למדנו שיש כזה מין חשש. אמר לי, אז רב טובי בר מתנה ענה לאביי, ענה תשמרו להקריב לי במועדו כאמינה. אני התכוונתי לדרוש, להפך, אני התכוונתי לדרוש שאם הקצו את העבודה, את הבהמה לעבודה זרה ויעדו אותו לעבודה זרה ופיתמו אותו לעבודה זרה, אז זה לא יהיה קשר. למה? תשמרו להקריב לי, תשמרו את זה בשבילי. אם אתם כבר משמרים בהמה לצורך הקרבה, אל תביאו לי קורבן ששמרתם את זה בשביל לפתם לצורך עבודה זרה. אם כבר שמרתם לצורך לפתם, אז רק לשם, כמובן, קורבן להשם. לי ולא לאדון אחר, ואיזו אחר שמקריבים לו קורבנות, הווה אומר, זו עבודת כוכבים, שהקדוש ברוך הוא אוסר להקריב קורבן בהמה שפיתמו אותה לעבודה זרה. אומרת הגמרא, אמר רב אבר עבדה, אמר רב יצחק, אין מוקצה אסור. בשביל שבהמה שמוקצת לעבודה זרה תהיה אסורה לקורבן, היא לא אסורה אלא עד שיעבדו, עד שהכמרים של העבודה זרה עובדים בה בהמה עבודה לצורכם. ברגע שהם עובדים בעבודה לצורכם, הם כבר לא ישתמשים הבהמה הזאת לקורבן לעבודה זרה, ומאז והלאה הבהמה הזאת כבר מותרת אפילו לקורבן לקדוש ברוך הוא. הגמרא מביאה דעתו של אולה, אולה אמר בשם רבי יוחנן, עד מתי בהמת מוקצה עדיין אסורה לקורבן? עד שימסרו לכומרי עבודת כוכבים. ברגע שמוסרים את זה לכמרים של עבודה זרה לצורכי הכמרים, ולא לצורכי עבודה זרה, הם כבר לא יקריבו את זה יותר לעבודה זרה, ולכן זה מותר להקרבה לקדוש ברוך הוא, כי זה כבר לא נחשב יותר מוקצה, מוקצה לעבודה זרה. דעה נוספת בשם רבי יוחנן, בה, זה היה השם של חכם, הוא אמר בשם רבי יוחנן, עד מתי מוקצה לעבודה זרה אסור לקורבן? עד שיאכילוהו קרשיני עבודת כוכבים, אבל בשביל מה נותנים לו קרשינים של עבודת כוכבים? לצורך הכמרים של העבודה זרה. ברגע שזה כבר מיועד לצורכם, הם לא יקריבו את זה יותר לעבודה זרה, לכן זה מותר לקורבן. אמר לי רבי אבא לבה, מפלגיתו אתונה אולה, וכי אתם לא מסכימים עם דעתו של אולה בשם רבי יוחנן, שברגע שמוסרים לכמורי עבודה זרה את הבהמה הזאת, זה כבר מותר לקורבן? אמר לי, אז בה ענה לרבי אבא, לא, בזה אני לא חולק על אולה. אולה נמי, קיקה אמר,
מה שאולה אמר שברגע שמוסרים את הבהמה שמוקצת לעבודה זרה לכמרים של העבודה זרה זה נהיה מותר, הוא דספי לעיקר שיני עבודת כוכבים. מדובר דווקא שכבר מאכילים את הבהמה בקרשינים של עבודה זרה לצורך הכמרים, מאז והלאה זה באמת מותר לקורבן, כי הם כבר לא יקריבו את זה יותר לעבודה זרה, מכיוון שכבר אכילו אותו לצורכם של הכמרים. אמר רבי אבא, ידע בה לשנויי שמעתה. באמת בה, החכם הזה, ידע טוב לתרץ את השמועה של אולה. והיא לא דסליק מהתם, ואם לא שהוא עלם בבל לארץ ישראל, לא הווה ידע. אתה יודע למה הוא זכה באמת לתרץ טוב את השמועה של אולה? מכיוון שהוא עלם בבל לארץ ישראל, והזכות של ארץ ישראל היא זאת שעמדה לו. לארץ ישראל גרמה לי. לא מדובר פה בזמן בית המקדש כמו שאנחנו יודעים, מדובר אפילו אחרי החורבן. הזכות של ארץ ישראל גדולה מאוד להצליח בתורה. אמר לרב יצחק, רב יצחק אמר לרבי אבא, בה מכאן ומכאן הווה. הוא היה גם מבבל וגם מארץ ישראל, וגם הזכות של בבל לא הועילה לו שהוא יזכה לגדול בתורה. טוב, בכל אופן אומרת הגמרא בעניין בהמה שהיא מוקצת לעבודה זרה, מה דינה לגבי קורבן? תנאי רב חנניה טריטאה קמי דרבי יוחנן, למד בפניו את הברייתא הבאה. אין מוקצה אסור, הבהמה שהיא מוקצה לעבודה זרה עד מתי היא עדיין אסורה לקורבן, אלא עד שיעשו בו מעשה. איזה מעשה? הוא תנאי לה והדר אמר לה, הוא בעצמו ביאר את הברייתא. מהי מעשה? עד שיגזז ויעבדו בו איזושהי עבודה לצורך הכמרים של עבודה זרה, ואז זה כבר לא נחשב יותר מוקצה ואפשר להקריב את זה קורבן. בסוף המשנה למדנו שמוקצה זה שמקצים אותו לעבודה זרה, איזה הוא נאבד? כל שעובדים אותו לעבודה זרה. וזה וזה לא נאסרים אלא לקורבן, אבל מותר לאכול מהם, הם לא אסורים בהנאה בתור חולין. שואלת הגמרא מן האני מילי, מאיפה אנחנו יודעים שמוקצה ונאבד מותרים באכילה לאדיוט ורק לקורבן הם אסורים? אמר רב פאפה, דאמר קרא, הפסוק ביחזקאל שהוא מביא כל מיני הגבלות, איזה בהמה אפשר להביא לקורבן, אז כתוב שם ככה, ממשקה ישראל, זאת אומרת שצריך להקריב קורבן דווקא מן המותר לישראל, רק דבר שישראל יכול לשתות מזה, דווקא דבר שישראל יכול לאכול מזה, את זה אפשר להביא קורבן. עכשיו, מה זה הראייה? ואיסל כדעתה חסיר אלה אדיוט, ואם אתה רוצה לומר שמוקצה ונאבד אסור לאדיוט לאכול מהבשר, למה לקרא למעטינו מגבוה? מה צריך פסוק לומר שאת הבהמה הזאת אי אפשר להקריב קורבן? הרי גם ליהודי אסור לאכול מהבשר של הבהמות האלה. אז ברור שאי אפשר להקריב את זה קורבן. מה צריך פסוק מיוחד למעט את זה? למדי שיש פסוק מיוחד למעט שאי אפשר להקריב קורבן ממוקצה ונאבד, סימן שזה מותר באכילה לישראל. שואלת הגמרא, וחולה אחד האסיר אל האדיוט לא בא יקרא? כל דבר שלאדם רגיל זה אסור, אז לא צריך פסוק להגיד שזה גם אסור לקורבן. והטריפה, דה אסיר אל האדיוט, לאכול בהמה שיש בה אחד מה-18 טריפות שגורמים שהיא לא תאכל להמשיך לחיות הרבה זמן, גם לישראל אסור לאכול בשר של טריפה. ובכל זאת, מעטי יקרא מגבוה, יש מיעוט מיוחד בברייתא שממעט שאסור להביא קורבן שהוא טריפה. דתניא, כשהוא אומר, הפסוק אומר, אם עולה קורבנו מן הבקר, למה צריך את כתוב מן הבקר למטה שאין תלמוד לומר? זה הרי כבר כתוב בפסוק הקודם, גם כן כתוב מן הבקר. כן, זה כתוב שם, כתוב שם פעמיים את המילים מן הבקר, שמה זה חסר? אלא המילים מן הבקר המיותרות האלה באים להוציא את הטריפה, שטריפה אי אפשר להביא מזה קורבן, אפילו שזה בעצם אסור גם לישראל. בכל זאת, התורה ממעטת, אז אולי גם מוקצה ונאבד. נכון שמוקצה ונאבד, הוא נאמר, אסור באכילה לישראל, לו יצויר, בכל זאת צריך פסוק מיוחד למעט אותו גם מגבוה, מה אתה מוכיח מזה שהוא מותר לאכילה? אומרת הגמרא, הצטריך, שני המיעוטים של טריפה, צריך ללמד אותם, זאת אומרת, באמת,
כשדבר אסור לישראל באכילה, כל שכן שהוא אסור לקורבן, אז אתה שואל, למה צריך גם ממשקי ישראל וגם למעט מן הבקר, למעט טרפה? עצם זה שזה אסור בישראל, זה אסור ודאי לקורבן? לא, צריך, צריך פסוק מיוחד, למה? שר קלת החמינה, אם לא היה כתוב מפורש את המיעוט מן הבקר למעט טרפה לקורבן, ורק היינו לומדים את זה ממשקי ישראל, שמכיוון שטרפה אסורה לישראל באכילה, זה גם אסור לקורבן, הייתי אומר, הני מילי, זה שטרפה פסולה לגבוה, זה דווקא די נטרפה ואחר כך נתקדשה, שבשעה שהקדישו אותה, היא כבר הייתה טרפה, לכן היא אסורה לגבוה. אבל נתקדשה ואחר כך נטרפה, בשעה שהקדישו אותה, היא כן הייתה ראויה לאדיוט, מדתי שתרה לגבוה, הייתי אומר שהיא מותרת לקורבן, לכן צריך את הפסוק מן הבקר לומר, שגם אם כשהקדישו אותה היא לא הייתה טרפה, אחר כך היא נהייתה טרפה, בכל זאת היא אסורה לקורבן. שואלת הגמרא, מיהו נפקא? מה, אתה אומר שצריך את הפסוק מן הבקר בשביל למעט, שכשהקדישו אותה היא לא הייתה טרפה, ורק אחר כך נהייתה טרפה שלא ראויה לקורבן? הרי זה אפשר ללמוד מהפסוק לגבי מעשר בהמה. והמאה חנפקה, הפסוק אומר לגבי מעשר בהמה, כשאדם יש לו בהמות שנולדו השנה, מכניס אותם לתוך הדיר ומוצא אחת אחרי השנייה, הסירים מקדש אותו בתור קורבן מעשר בהמה. הפסוק שם אומר, כל אשר יעבור תחת השבט, אז הפסוק אומר שמעשירי יהיה קודש. בהמה שיכולה לעבור תחת השבט, שהיא לא טרפה, היא מסוגלת ללכת, רק היא ראויה לקורבן, פרט לטרפה שאינה עוברת. למשל, שנחתכו רגליה מהברך ומעלה, היא לא יכולה ללכת, היא טרפה, אז היא אסורה למזבח. אז מה צריך את המיעוט הזה אם אנחנו כבר ממעטים טרפה ממשקי ישראל? אומרת הגמרא, הוא נמי יצטריך. בעצם יש לנו כאן שלושה לימודים למעט טרפה, וכל אחד מהם אנחנו צריכים, גם את הפסוק של כל אשר יעבור תחת השבט, למה? סל קלת החמינה, אם רק היינו ממעטים ממשקי ישראל, שדבר שאסור לישראל באכילה, רק הוא, דבר שעשו לישראל באכילה, אי אפשר להביא אותו קורבן, אז היינו יכולים למעט מזה טרפה, כי הרי טרפה היא גם כן אסורה לישראל, היינו אומרים שהיא לא ראויה לקורבן גם כן. אבל עדיין לא היינו לומדים את כל המקרים של טרפה. הייתי אומר, אני מילי, מתי טרפה פסולה לקורבן? איך עד לא הייתה לשעת הכושר, טרפה שמעולם לא הייתה ראויה לקורבן, לא הייתה קשירה. דנולדה טרפה ממאי אימה. כמו המיעוטים האחרים שממעטים מהפסוק ממשקי ישראל, ממעטים אורלה, ממעטים כלאיים, שזה, מאז שזה נוצר, היה תמיד אסור, אף פעם הוא לא היה קשר. הייתי אומר שטריפה, גם כן הכוונה טריפה, שהבהמה נולדה טריפה, רק ככה היא אסורה לקורבן. אבל איך עד הייתה לשעת הכושר, בהמה שנולדה בלי טריפה ואחר כך היא נהייתה טריפה. הייתי אומר, כיוון שכשיצאה לאוויר העולם ויצאת לאוויר העולם היא הייתה קשרה, ורק אחר כך נטרפה, הייתי אומר שהיא כן תהיה קשרה לקורבן. אימה, תשתרה לגבוה, הייתי אומר שבמקרה כזה היא כן תהיה מותרת לקורבן. כמה שמלה לכן צריך את הפסוק השני, כל אשר יעבור תחת השבט, שגם אם היא נולדה קשרה ואחר כך נהייתה טרפה, בכל זאת היא אסורה לגבי קורבן. וכמובן רש"י מביא שגם הפסוק השלישי מן הבקר בא ללמד על בהמה שקודם כל, כשהקדישו אותה היא הייתה קשרה ואחר כך ניתה טרפה שגם היא אסורה לקורבן. אומרת המשנה ואיזה הוא אתנן, שזה אחד מהדברים שפסולים לקורבן, האומר לזונה, הילך תלה זה בשכרך. זה אתנן, אפילו אין מאה שהוא הביא בשכרה, כולן אסורים בהקרבה על גבי המזבח. וכן, האומר לחברו, הילך תלה זה, ותלין שפחתך אצל עבדי, שזה אסור, זה גם כן נקרא אתנן. רבי אומר, התלה הזה אינו נחשב אתנן. חכמים אומרים, גם תלה כזה נחשב כן אתנן, למרות שזה עבד, לעבד של אחד, לשפחה של אחר. אומרת הגמרא, אמרנו שאפילו נותן לה 100 תלאים, כל התלאים נאסרים. אמר מר, אמרנו במשנה, ואפילו אין 100 כולן אסורים. היחידמי, באיזה מקרה כל 100 אסורים? אילי מה דשק לאגרה 100 בהמות, אם נאמר שזה השכר שלה באמת 100 בהמות, פשיטה דקולו אסירי, אז ברור שכל הבהמות נאסרות. מה לי אחד ומה לי 100? מה זה משנה? בהמה אחת או 100 בהמות, הרי זה הכל אותו רעיון. לא צריכה, אומרת הגמרא, דשק לאגרה חדה. השכר שלה זה תלה אחד, ויהיב לה 100. הוא מרצונו נתן לה 100.
היא אמרה לו שהיא מספיק לאחד, והוא נתן סתם מרצונו 100. הייתי חושב שכל השאר זה סתם מתנה, וזה לא נחשב דין של אתנן. לכם למד את המשנה, דקול הוא מכוח אתנן כעתי. כל התלעים, גם ה-99 הנוספים, מגיע מהכוח של האתנן שהוא נתן לה בהתחלה, וכולם אסורים לקורבן. תנו רבנן, נתן לה ולא בעליה, אבל הוא כבר הביא לה את התלה. או שבא עליה ובסוף לא נתן לה כלום. אתננה מותר. מה קורה פה? שואל את הגמרא, נתן לה ולא בא עליה? מה זאת אומרת? אתננה קרית לה? למה זה נקרא אתנן בכלל? ברור שזה מותר. ותו, יותר קשה. בא עליה ולא נתן לה. מה יעיב לה? מה הוא כן נותן לה? מה פה אמור להיות אסור לקורבן? הוא הרי לא נתן שום דבר. אלא אומרת הגמרא הכי קטן, אני צריך להסביר את הברייתא בצורה כזו. נתן לה ולא מיד בא אלא אחר כך בא עליה, או שהוא בא עליה ומיד הוא לא נתן לה, רק אחר כך נתן לה. במקרה כזה אתננה יהיה מותר לגבי המזבח. שואלת הגמרא, אם הוא נתן לה ואחר כך בא עליה מאוחר יותר, ולאיחול עלי דין של אתנן על התלה הזה, אתנן למפרע, מכיוון שכשהוא נתן לה, שבשעה שהוא בא עליה, התלה הזה היה בעולם, והרי על סמך זה הוא בא עליה. אז אם כן, בכל מקום שהתלה הזה נמצא, הוא כבר אמור להיות אסור משום אתנן. הגמרא אמר רבי אלעזר, ראית כאן מדובר שקדמה והקריבתו. אז עונן חי והקריבה אותו לפני שהוא בא עליה. ועל זה אומרת הברייתא שלא חל על זה שם אתנן, ואם הביאה את זה לשם איזושהי סיבה שאתה צריכה קורבן, אז היא יצאה ידי חובה. ככה מסביר הספר תורת חיים, שיצא בזה ידי חובה אפילו. שואלת הגמרא היחידה מי, באיזה מקרה זה מדובר? הנה מה, דאקניה ניהלה לאלתר, אם מדובר לפני שהוא בא, הוא כבר הקנה לה את התלה מראש, בשביל לאחר זמן יבוא עליה, פשיטה דמותר, דעת כאן לא באה עליה. כל מה שהוא לא בא עליה, ודאי שזה רק נחשב מתנה, וזה יהיה מותר, מה החידוש של הברייתא? והלה דאמר לה, לא נקנה לך עד שעת ביאה, מה הוא אומר לה? שזה עדיין לא יהיה קנוי אליה עד הזמן של הביאה. אז אם כן, ממציה, מה אקריב אלי? היא לא יכולה להקריב, זה עדיין לא שלה. איש כי אקריב את ביתו קודש להשם, אמר רחמנה. דווקא דבר שהוא כמו ביתו, מה ביתו דבר שהוא ברשותו, אף כל דבר שהוא ברשותו שהוא שלו, אבל פה כשעדיין היא לא קיבלה את זה במתנה, אז עדיין זה לא שלה, ואיך היא יכולה להקריב את זה בתור קורבן? עונה הגמרא לא צריכה, דאמר לה לא נקנה לך עד שעת ביאה. כן, הוא באמת אומר לה שהוא לא מקנה לה את זה עד הזמן של הביאה, אבל הוא אומר לה דבר נוסף, ואם יצטריך לך נקנה לך מעכשיו, אם תצטרכי לפני כן אני מקנה לך את זה כבר מעכשיו. אז מכיוון שהוא יתנה שאם היא תצטרך את זה, קודם הוא כבר מקנה לה את זה מעכשיו, היא יכולה להקדיש את התלה הזה גם לפני הביאה, כי מתברר עכשיו שהיא צריכה את זה, והתלה נקנה לה משעה שהיא ניתנה, אבל מכיוון שלכתחילה הוא יתנה שאם היא לא תצטרך את התלה, היא לא תקנה אותה עד שעת הביאה, אז הייתי חושב שצריך להחשיב את זה בתור שכר על הביאה בעצמה, אז אפילו אם היא הקריבה את זה קודם, הייתי חושב שזה לא יהיה כשר. לכן מחדש את הברייתא שמכיוון שהיא זכתה בזה לפני הביאה, אז התלה הזה נחשב מתנה ולא נחשב אתנן, וזה יהיה כשר לגבי, זה יהיה כשר לקורבן. באי רב הושעיה, קדמה והקדישתו מהי? מה היה הדין אם הזונה הקדישה רק את הבהמה שהוא הביא לה באתנן לפני הביאה, אבל היא עדיין לא הקריבה את זה, ורק אחר כך היא הקריבה את זה קורבן, האם זה נפסל משום אתנן או לא? צד אחד, האם נאמר שכשהקדישה את זה, זה נחשב כבר כאילו שהקריבה לפני כן ואז זה לא יהיה אתנן, או שלא, כל מן שהוא עדיין בעל חיים, אז הוא נחשב עדיין כאילו שהוא עדיין לא קורבן, ומכיוון שאחר כך זה כבר כן היה אתנן, כי כבר הוא כן בא עליה, אז זה יהיה אסור לקורבן. תפשוט לי מדרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, רבי אלעזר תירץ בעניין אחר, קדמה והקריבתו. דובר שהיא הקדימה והקריבה את הקורבן, ולכן אין בזה דין של אתנן. הוא לא אמר קדמה והקדישתו. מדייקים מזה, הקריבתו אידה לתי בשעת ביאה. דווקא אם היא כבר הקריבה את הקורבן, שהוא לא נמצא בזמן של הביאה, אז אין לזה דין של אתנן וזה יקשר.
אבל אם רק הקדישתו, אסור. אז אם כן, מפה אנחנו יכולים להוכיח שזה יהיה אסור. אז רב שי ענה לו, היא גופה כמבעלי, זה בדיוק הספק. האם רבי אלעזר היה לו פשוט שאם רק הקדישה את זה, זה יהיה אסור? או שבזה היה לו ספק? הקריבתו ועלתי בשעת ביה מותר, אבל הקדישה בשעת ביה אסור? האם היה פשוט לו באמת שדווקא אם היא ממש הקריבה כבר את הקורבן ובשעת ביה זה כבר לא היה קיים, רק אז זה היה כשר, אבל אם היא רק הקדישה את זה ובשעת ביה זה כן היה קיים, אז זה לא יהיה כשר? או דילמה, כיוון דתנן אמירתו לגבוה כמסירתו לאדיוט, מכיוון שמשנה אומרת שכשאדם מקדיש דבר בפה לשמיים, אז אני חושב כאילו הוא עשה מסירה לאדיוט, וזה ממש קניין גמור, אז אם כן אותו דבר גם כאן. כיוון ששם הוא לא יכול הרי לחזור בו, אז אותו דבר גם כאן, זה נחשב עצם ההקדש, כאילו שכבר הקריבה אותו, הקדישתו מותר, כי זה נחשב שכבר מסרו את זה להקדש, זה כבר לא נמצא אצלה, וכל שכן הקריבתו, ודאי שזה יהיה מותר, אומרת הגמרא, תיקו. למדנו בברייתא שאם בא לה ואחר כך נתן לה אתננה, גם אז זה יהיה מותר, כי זה לא נחשב אתנן, זה נחשב מתנה, כי בזמן הביאה הוא לא הביא לה שום דבר. שואלת הגמרא והתניא, בא עליה ונתן לה אחר כך, ואפילו עד 12 חודש, אתננה אסור. אז זה סותר את הברייתא שאמרנו קודם. עונה הגמרא, מה רב חנן בר רב חיסדא לא קשיא? מה שכתוב שאפילו אחרי הרבה זמן האתנן עדיין יהיה אסור מדובר, דאמר לה, היא בעלי לי בתלה זה. הוא ייחד לה כבר את התלה בשעת ביה, ורק הביא לה את זה אחרי שנה, יש לזה שם אתנן. מתי האתנן יהיה מותר? כשהוא לא אמר לה איזה תלה, הוא אמר רק תלה סתם. דאמר לה, היא בעלי לי בתלה סתם. מכיוון שהוא נתן לה רק אחרי זמן, אז התלה הזה לא היה מיוחד בזמן הביה לאתנן, לכן זה יהיה קשר. שואלת הגמרא, תירצנו שכשאומר תלה זה, התלה נאסר, והוא כן הופך להיות אתנן. והמחוסר משיכה. גם אם אמר לה תלה זה, אבל היא לא זכתה בו הרי בשעת המעשה, כי הרי בשביל לזכות בחפץ צריך לעשות משיכה, זה הקניין, והיא לא עשתה בו קניין. שעונה הגמרא, מדובר פה בזונה עובדת כוכבים דלא קניה במשיכה, זונה שהיא לא יהודיה, היא לא קונה במשיכה, לכן אין צורך בעניין של המשיכה, והיא בהתאימה אפילו בזונה ישראלית כגון דקאי בחצרה. מדובר פה שהתלה נמצאת בחצרה ולכן היא זוכה בו, כי כמו שיש קניין משיכה, יש גם קניין חצר. שואלת הגמרא, היעיבת למעיקרה, אם זה נמצא בחצר שלה, אז הוא כבר נתן לה את התלה. אז למה אתה אומר שזה נחשב שהוא לא הביא לה את זה עדיין בשעת המעשה? עונה הגמרא, דשב ילה אפוטיקי. הוא לא באמת מסר לה את התלה שיהיה לה עכשיו מתנה. אלא אמר לה, תשמעי, ואמר לה, אם עד יום פלוני יעיבנה לך זוזה, היא מוטב. אם אני נותן לך עד יום פלוני כסף, אז הכי טוב. אבל, ואם לאו, תלה בעת ננח. אם לא, אז אני משעבד את התלה הזה, שהוא יהיה תשלום תמורת הכסף שלא הבאתי לך, וכבר עכשיו זה נמצא בחצר שלה. ולכן, מכיוון שאם בסוף הוא לא הביא לה את הכסף, אז היא תזכה בתלה הזה כבר מעכשיו, אז יהיה לזה דין כמו אתנן שהיא קיבלה בשעת ביה, וחל עליו שם של אתנן וזה יהיה אסור. אומרת הגמרא, מה רב? אחד אתנן זכר של משקף זכור, ואחד אתנן כל העריות שאסורות בתורה, הכל אסור חוץ מאתנן שאדם נתן לאשתו נידה בשביל לבוא עליה בעבירה בזמן הנידות. מה הייתה, למה זה באמת לא נחשב אתנן? זונה כתיב, אתנן זונה. ועליו זונה היא, אשתו תמאה, היא לא נחשבת, היא עדיין לא נחשבת זונה, היא נחשבת תמאה. ולוי אמר, אפילו אשתו נידה, אם הוא נתן לה את זה, זה נחשב אתנן. מה הייתה? מה? תואבה כתיב לגבי אתנן. והתואבה היא, גם נידה, כתובה ביחד עם שאר העריות, ועל הכל כתוב, כי את כל התואבות האל, אז אם כן, זה גם נחשב בכלל תואבת השם, ויש לזה דין של אתנן. שואלת הגמרא, ולוי נמי יכתיב זונה, אז אם כן, צריך למעט מזה, שנידה לא נחשבת זונה. אמר לך, אהי זונה ולא זונה, אם האישה נתנה לזכר את האתנן, אין לזה דין של אתנן. שואלת הגמרא ורבונה ורב, היא זונה ולא זונה מנהלי, מאיפה הוא ילמד למעט כשהיא נתנה לאיש שאין לזה דין של אתנן? נפקא למידי רבי, דתניא רבי אומר, אין אתנן אסור אלא כל אתנן הבאות לו בעבירה שניתנין על עבירה גמורה שלא שייך בזה שום צד היתר. אבל אתנן אשתו נידה שיש לו צד היתר אחרי שהיא תהיה טהורה ושנתן לה שכר להפקעתה, שהוא שילם לזונה על מה שעכשיו היא לא יכולה לעבוד, הוא ממלא לה את ה
השכר הזה, לא על עצם העבירה, ושנתנה לו באתננו, או שהיא נתנה לו את השכר, הזונה נתנה לה לו, מותרים, הם יהיו מותרים, אף על פי שאין ראיה גמורה לדבר, שמה שאישה נותנת לאיש, אין לזה דין של אתנן וזה מותר להקרבה, זה אחלה דבר יש. שהפסוק אומר, ובתיתך אתנן, ואתנן לא ניתן לך, ותאי להפך. זאת אומרת, הפסוק מוכיח את כנסת ישראל והוא אומר, שבמקום שהאישה תקבל אתנן כמו נשים, אז מרוב שהם, היה להם את היצר הנורא הזה, הם נתנו תשלום לאלה שבאו עליהם. כתוב, התאי להפך, לומדים, שזה לא דרך אתנן כשהאישה נותנת לבעל. שואלת הגמרא, ורב, היי תואבה, מה שכתוב באתנן, מה יביד לי? הרי הוא לא סובר שגם אשתו נידה נחשבת, כשהוא נותן לה כסף זה נחשב אתנן, כשהוא נותן לה תלה זה נחשב אתנן, שזה מה שלמדנו מהמילה תואבה, אז מה הוא לומד מהמילה תואבה? באלי, כדאבי, דאמר אבי, זונה עובדת כוכבים, שישראל באה עליו, נתן לה תלה באתנן, אתננה אסור, מה הייתה? מה כתיב האחה לגבי אתנן את המילה תואבה? הוא כתיב האטם לגבי הראיות, כי כל אשר יעשה מכל התואבות, ההלה, כתוב שם גם כן לשון תואבה, מה להלן, מדובר בהראיות שאין, קידושין תופסים בה, כי הרי כל ההראיות שמדובר שם, אלה שבאים עליהם חייבים קראת, זה אם אדם מקדש, אחת מהראיות האלה לא יתפוס שם קידושין, ההכנה וגם באתנן, הכוונה זנות שאין לאישה שאין קידושין תופסים בה, וזה מדובר על עובדת כוכבים. וכהן שבא עליה, כהן שבא על עובדת כוכבים, אין לוקה עליה משום זונה. הוא לא מקבל מלכות על זה שהוא בא על זונה. מה הייתה? מה דאמר קרא ולא יחלל זרעו. לומדים דווקא אחד שזאת שהוא בא עליה עכשיו, אבל הדוד שיוולדו הם זרעו. אבל יצא עובדת כוכבים, דאין מי שזרעו מיוחס אחריו. אז אם כהן בא על אישה כזאת שהוולדות שיוולדו יהיו מיוחסים אחרי הכהן, אז הוא עובר, הוא מקבל מלכות על זה שהוא בא על זונה. אבל יצא עובדת כוכבים, אין זרעו מיוחס אחריו, כי הרי הוולדות שיוולדו מעובדת כוכבים לא יחשבו זרעו של הכהן, אלא הם יחשבו עובדי כוכבים כמו האימא, לכן הם לא נחשבים, אין פה את המלכות על זה שהוא בא על זונה. מצד שני, זונה ישראלית, הדין הוא בדיוק הפוך. אתננה מותר, למה? מה הטעם? דהקידושין תופסים בה. ומה שכתוב תואבה, למדנו שאתנן זה דווקא שייך באישה כזאת שאין קידושין תופסים בה. וכהן שבא עליה לוקה משום זונה מה הייתה עמד, אז הרו מיוחס אחריו. כהן שבא עליה, הרי הוולדות יחשבו הוולדות שלו, כי הרי ישראלית, אז הילדים נחשבים לפי האבא, ולכן הוא יקבל מלכות משום שהוא בא על זונה. ורבה אמר, אחד זה ואחד זה, בין זונה עובדת כוכבים ובין אם ישראלית, אתננה אסור. וכהן הבא עליה לוקה משום זונה, מה הייתה? מה? ילפי מהדדי, לומדים אחת מהשנייה במה מצינו. מה זאת אומרת? מה זונה ישראלית בלב? של אישה זונה, שכהן אסור לו להתחתן עם אישה זונה, אף זונה עובדת כוכבים, גם היא בלב. זה כיוון שהם שניהם דומים. ומה אתנן? של זונה עובדת כוכבים אסור, כי הרי אין קידושין תופסים בה, אף אתנן, זונה ישראלית אסור, כי היא דומה גם כן בעניין הזה לזונה עובדת כוכבים. שואלת הגמרא מי טיבי, אחד זונה עובדת כוכבים, ואחד זונה ישראלית, אתננה אסור. טיוב תדה אביי, כי הוא אמר שאתנן, זונה של ישראלית, מותר. כאן כתוב שזה אסור. אמר לך אביי, המאני, אתה יודע לפי מי הולכת הברייתא הזאת? רבי עקיבא היא, דאמר, אין קידושין תופסים בחייבי לוין. קידושין לא תופסים באחד שהאיסור להתחתן איתה, אחד שהאיסור להתחתן איתה זה מצוות לא תעשה שבתורה. וכאן מדובר בכהן שבא על הזונה, והיא אסורה עליו מצוות לא תעשה, אישה זונה וחללה את אלה לא ייקח, לא, לשון לא תעשה, ובאמת קידושין לא תופסים בה לפי דעתו של רבי עקיבא, ולכן האתנן יהיה פסול. והכה משמלן, דכל זונה לא תפסה בקידושין אצל כהן, מכיוון שהיא אסורה עליו מצוות לא תעשה, דום ידה אלמנה דה לא תפסה בקידושין, כמו באלמנה, שבאלמנה לא תופס קידושין, אם כהן מקדש אלמנה. שואלת הגמרא ולרבה, מה ישנה דקטני כגון אלמנה לכהן גדול? למה לוקחים דווקא דוגמה של אלמנה לכהן גדול? הרי הוא סובר שאפילו סתם אחד בעל ישראלית פנויה, האתנן יהיה אסור. מה צריך דווקא דוגמה של אמנה לכהן גדול בברייתא? עונה הגמרא, מה שכתוב כאן,
שזה אפילו אלמנה לכהן גדול, זה בא ללמד שהדין של אתנן חייב להיות דווקא דומיה דאלמנה. זה צריך להיות דומה לאלמנה. במה זה צריך להיות דומה לאלמנה? מה במקרה של כהן גדול הבא על אלמנה לולקי אדמטרי בי? הוא לא מקבל מלכות אלא אם כן יתרו בו לפני שהוא בא עליה. הפזונה, האתנן לא יהיה אסור, הדאמר. הבועל אומר בפירוש לאישה, אי לך עבור אתנן, אז האישה נחשבת זונה בגלל אותה בעילה. אבל אם הוא אומר לה סתם, קחי את הלב, הוא לא אומר לו מפורש שזה באתנן, היא לא נחשבת זונה. ומשהו נתן עכשיו רק מתנה. זה בא להפוקם מדרבי אלעזר, אמר רבי אלעזר, פנוי הבא על הפנויה שלא לשם אישות עשה זונה, וזה עושה אותו לכהן. ולפי משהו, לפי דעתו, אתנן שפנוי נותן לפנויה אסור, גם אם הוא לא אמר קחי את זה באתננך. אבל אנחנו אומרים לא, דווקא אם הוא אמר לה קחי את זה באתננך, אז הוא הופך את הדבר הזה לאתנן זונה, כי בלי זה זה לא נחשב עניין של זונה. אבל היכא דזונה מעיקר, במקרה שהיא הייתה נחשבת זונה גם כן לפני כן אותה אישה, הכנה מידה אסור, גם הברייתא מודה שהאתנן של האישה זה אסור בהקרבה, כי זה נחשב ודאי אתנן זונה, גם אם הוא לא אמר לה מפורש, קחי את זה בתור אתנן. והגמרא לישנה אחרינה ליישב, אביי הרי סובר שאתנן שאדם נותן לזונה ישראלית מותר, מצד שני הברייתא אומרת שזה אסור. אז מבארת הגמרא שאביי יכול לתרץ כי קטן איה, מה שהברייתא אומרת שהאתנן של זונה של ישראלית יהיה אסור, מדובר פה בעריות, שהוא נתן את זה לאחת מהעריות שאין קידושין תופסין בה, ולכן האתנן יהיה אסור. שאלת הגמרא והקטן היא סיפה, אלמנה לכהן גדול או גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, אתננה אסור. וההני קידושין תופסין בהן, הרי הדוגמאות האלה שדווקא הברייתא נוקטת בהן, זה דוגמאות של כאלה סוגי נשים שהקידושין כן תופסים בהן. אז איך אפשר להגיד שהברייתא עוסקת במקרים שאין קידושין תופסים בהן? עונה הגמרא, נכון, באמת לא זה התירוץ, אלא בשביל ליישב את מה שמצד אחד הבית סובר שאתנן שניתן לאישה ישראלית מותר, מצד שני פה כתוב שזה אסור, המני, לפי איזה דעה של הברייתא, לפי איזה דעה הברייתא הזאת מדובר, זה מדובר לפי דעה מסוימת. לפי דעתו של רבי אלעזר היא דאמר, לפי דעת, הוא אומר, פנוי הבא לפנויה, לא דווקא אישה אסורה, שלא כל אישה היא ודאי אסורה, כן, אבל לא באיסור של עריות, שלא לשום אישות עשה זונה, שהיא נאסרת לכהן. ובאמת לפי דעת רבי אלעזר, בוודאי שגם אתנן שניתן לאישה שהקידושין תופסים בה, ודאי שזה ייחשב אתנן, כי הרי נחשבת זונה. אבל הבית דיבר לפי דעת חכמים, שלפי דעתם אישה שנבעלה לפסול לה נעשית זונה, ורק אז היא אסורה לכהן. אבל אם היא סתם פנויה הבאה לפנויה, היא לא נחשבת זונה. ולפי זה צריך לומר שהדין של אתנן נוהג דווקא במקרה של אדם שנותן את זה לאישה שאם הוא יקדש אותה הקידושין לא יתפסו בה, רק אז יש לזה דין של אתנן. אבל פנויה הבאה לפנויה הקידושין לא תופסים בה, מכיוון שהבעיה סובר שאדם שנותן לזונה ישראלית זה לא נקרא, אין לזה דין של אתנן. שואלת הגמרא רבי אלעזר, מה עיריה אלמנה? אם הברייתא מדברת לפי דעתו של רבי אלעזר, מה צריך להגיע דווקא לדוגמה של אלמנה? אלמנה לכהן גדול, ניתנה פנויה, כי הרי לפי דעתו של רבי אלעזר גם ישראל הבעל הפנויה עשה הזונה. תרץ את הגמרא, אלמנה הצטריך. הברייתא לוקחת דווקא דוגמה של כהן שבא לאלמנה להגיד שמשהו נותן לה לשדל אותה נחשב דין של אתנן, בגלל שיש כאן חידוש מיוחד באלמנה לכהן גדול, שגם כאן יש דין של אתנן. סגת התחמינה, אם היה כתוב רק דוגמה של פנוי הבא לפנויה, שבזה יש דין של אתנן, הייתי יכול לחשוב שמכיוון שכתוב שאתנן נוהג בזונה, ומה זה זונה לפי רבי אלעזר? פנוי הבא לפנויה. הואיל ובניין אב הוא, אנחנו רוצים ללמוד מפנוי הבא לפנויה לכל המקרים של זנות, אז היינו אומרים שדווקא דבר שדומה לפנוי הבא לפנויה, דיינו שכל האיסור כאן זה רק בגלל הזנות, אבל אין כאן איסור נוסף של פסול חיתון, אז הייתי חושב שלמשל אלמנה לכהן גדול שיש חוץ מעניין של זנות, גם אסור להם להתחתן ביחד, לא ניתן אסור, אז אין פה את הדין של אתנן זונה, כי זה לא דומה למקרה שהתורה מתייחסת, שלפי דעת רבי אלעזר הכוונה פנוי הבא לפנויה, גם השמלן בזה שכתוב אלמנה לכהן גדול, שגם במקרה שיש עוד פסול, עוד איסור, בזה שזה אלמנה לכהן גדול, גם שם יש את העניין שאם הוא נותן תלה
לכהן גדול שנותן תלל לאלמנה באתננה, יש לזה גם כן דין של אתנן. עד כאן השיעור על דף חפתת.